הרבי כותב היום ביום יום שכתוב הרי בשבוע הבא נקרא את זה בפרשת קורח וירדו חיים שאולה. אז הרבי מסביר בשם הרבי הקודם שגם בשאול חושבים שהם חיים. המילה וירדו חיים שאולה גם כשהם נמצאים שאול, שאול זה הכי למטה, גם אז הם חושבים שהם עדיין חיים. אבל הרב מסביר זה שבעצם אפשר להסתכל על זה בשני צורות. צורה אחת של שלילי, שגם כשאתה למטה, והכי למטה, אתה מרגיש שאתה חושב שאני בסדר, מה שנקרא, אני חי. ויש גם כן ברכה בזה. וירדו בברכה שבירדו חיים שאולה, כמו שהיה אצל בני קורח, שבני קורח הרי כשהם ירדו שאולה, הם עשו תשובה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נותן לנו הזדמנות, למרות שאין תשובה אחרי המוות, הקדוש ברוך הוא נותן להם את האפשרות שגם אז הם יוכלו לחזור בתשובה. כי תשובה מועדת רק כל עוד הוא חי. וזו הברכה שגם בשאול, כשהוא נמצא למטה, בכל זאת יהיו חיים ויוכל לעשות תשובה. מה, אי אפשר לעשות תשובה בן אדם אחרי שהוא עולה? הוא כבר למור. לא. כאילו מישהו אחר לעשות תשובה בשבילו? לא יכול לעשות תשובה בשבילו. זה יכול לעשות בשבילו מעשים טובים, הכל, אבל תשובה זה צריך להיות מהאדם עצמו. אז הרבי פה מסביר שני... אבל הם עשו תשובה לפני שהם. לא, מה פתאום? כולם ירדו שאולה, גם בני קורח. רק מה, תוך כדי שהם היו למטה, שם הקדוש ברוך הוא נתן את האפשרות עדיין שיחזרו בתשובה. וזה, זאת אומרת, זה נד. מה? זה נד. כן. אז הקדוש ברוך הוא יכול לתת את האפשרות הזו שגם אחרי שבן אדם לא עלינו, הוא כבר הגיע, הוא כבר יורד שאולה, גם אז הוא יכול עדיין לחזור בתשובה. ולכן הרב מסבר שני הסברים. מסבר אחד, גם אם יש אדם שנמצא בשאול לכתחילה, הוא גם, הרי כתוב בגמרא למשל שרשעים בחייהם נקראים מתים. אז גם בן אדם שהוא נמצא למטה בשאול, הוא לא... חי. אבל הקדוש ברוך הוא יכול לתת לו שיחיה, שיחזור בתשובה ויעשה את התשובה. זה הכוונה של חלק מהמה שהרבי מסביר פה בעצם. בספר המצוות לומדים היום את המצווה, ממשיכים במצוות של פסח, אתמול למדנו על המצוות של פסח, היום לומדים את המצוות קנ"ז, הציווי שנצטווינו לבאר את החמץ מרשותנו, פסח יצא לבאר את החמץ, מתי? ביום י"ד בניסן. וזה מה שהמצווה, השבתת שאור, וזה מה שכתוב בתורה, ביום הראשון תשביתו שאור מבתיכם. וחכמים קוראים לה גם כן מצוות ביאור. במקומות מסוימים זה לא כתוב ביאור, שהמצווה היא ביאור, כלומר ביאור חמץ. והגמרא במסכת סנהדרין, הגמרא אומרת משם תלמוד ירושלמי, חמץ שחייבים עליו עשה ולא תעשה. במצווה הזו חמץ יש, הוא עובר שני עבירות. שני לא משמיד את החמץ, מצווה אחת זה עשה, שכתוב כל, כמו שכתוב, תשביתו כל שאור מבתיכם, זה המצוות עשה, והמצוות לא תעשה, שאור לא יימצא בבתיכם. וגם לומדים את המצווה קוף צדיק זין, שהתורה כותבת לנו שאסור לאכול חמץ בפסח. והוא מה שכתוב, לא יאכל חמץ. וכמו שבהמשך הוא, כל האוכל חמץ נחרטה. אם הוא במזיד ובשוגג הוא צריך להפרטה. וגם לומדים את המצווה קוף צדיק ח' שזה מה שהקדוש ברוך הוא הזהיר אותנו מלאכול לא רק חמץ אלא משהו שאפילו מעורב בו חמץ, תערובת חמץ. ובתלמוד נאמר שחמץ משהו חמץ מיוחד, יש חמץ גמור מה שנקרא ויש מה שחמץ לא גמור. וזה ההבדל, זה המצווה הבאה שלומדים היום.
בתפילה אנחנו בברכות, הסדר של הברכות, ברכות השחר, מה שנקרא, הגענו אחרי שהסברנו קצת את הקטע האלוקי נשמה שנתת בי, אז מתחילים הברכות. הסדר של הברכות, שאנחנו אומרים היום בתפילה, אנחנו באים לבית כנסת, או שבאים לבית, תלכת במנהג שלו, איפה עושה את ברכות השחר, ואז הוא אומר, בלילה אחד את כל הברכות, אבל האמת היא, בזמן התלמוד, שתקנו את הברכות האלה, אז זה היה הולך לי, לפי מה שהוא מרגיש, זאת אומרת, זה נקרא ברכות הנהנים. אז ברכות הנהנים, אתה עושה את זה, מתי שאתה נהנה. אז אם הברכה הראשונה היא, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, הנותן לשכל ובינה להבחין בין יום ובין לילה. חזר מסבירים מה זה השכל הזה. מי זה השכל? הוא מדבר אליי? אה? מדבר על השכל. לשכל ובינה. עכשיו השאלה מי זה? רוב המפרשים מסבירים שהשכל זה תרנגול. הוא נותן לתרנגול להבחין בין יום ובלילה. מה מיוחד? למה דווקא התרנגול? בראשון, אתה יודע כל קורא פה. כן, אבל למה דווקא התרנגול עושה את זה? אז בקבלה מוסבר הנושא, ככה. האמת היא שהמלאך גבריאל בחצות, מה זה להבחין בין יום ולילה? להבחין בין יום ולילה זה לא שרואה את השחר. להבחין בין יום ולילה זה להבחין בין החצי הראשון של הלילה, שזה גבורה, לבין החצי השני של הלילה, מחצות והלאה, שזה חסד. הוא יודע להבחין מתי הקדוש ברוך הוא ככה, מתי הקדוש ברוך הוא ככה. איך הגמרא מספרת, שהיה איזה תנא, שהחליט לתת כללה כמו שצריך, לתת כללה למישהו. ובחז"ל כתוב שהיחיד שידע לעשות לדעת הקללה הזו, מתי הזמן הכי טוב לקלל מישהו, זה בשעה הזו שיש את התחלופה מחסד, המפגש של חסד וגבורה ביחד, שזה חצות הלילה הזו. אז איך הוא עושה את זה? אז הוא אמר, אני אשים תרנגולת, ואני אער, ואני אסתכל על התרנגולת, לא מתי שהיא קורית. בראש של התרנגולת, בקרבול שלה, כל הזמן היא כזה אדומה, נכון? אבל יש לה קווים לבנים. ברגע שכל הקרבולת נהיית אדומה, באותו רגע זה הזמן של של ההחלפה הזו. זו, איך, אולי ירדם, הוא עייף מהם. זה כדי שלא ירדם, הוא שם את הרגליים שלו במים קרים, ועשה את כל שלא תחבולות שלא ירדם. אבל קרה שנייה שהוא נרדם, ואחרי זה הוא התעורר, וזה, אז הרגע הזה, זה היה, אז התרנגולת יכולה להבחין בין יום ובין לילה, זה פירוש אחד, מחר אני אסביר לך עוד מוסכם פירושים. וזה הכוונה שלה, זאת אומרת בחצות, שהתרנגולת יכולה להבחין, למה היא דווקא התרנגולת? כי כתוב שמי מבחין את זה בשמיים, זה מלאך גבריאל. הוא מבחין את ההבחנה הזו, ואז הוא מתעורר ומתחיל לשבח את הקדוש ברוך. אבל איך הוא משבח? כשהוא עושה עם הכנפיים, יש הרי למלאכים כנפיים, עושה עם הכנפיים, התרנגולת יכולה להבחין בכנפיים האלה, ולכן דווקא התרנגולת, בגלל שיש לו את הכנפיים. ככה קשנו בקבלן, שזה הסיבה של העניין. זה הסיכון שנתנו לתרנגולת לעשות? כן, כן. כך כתוב כמה ספרי קבלה, וזה קצת בעניין הזה. אם נמצא שמחר, נמשיך. שיהיה לנו יום טוב, בשורות. אמן. טוב.